טוב, אהלן, שלום לכולם. אז היום אנחנו הולכים לגעת בנושא מאוד מאוד מעניין שנקרא פוטנציאל חשמלי, אוקיי? מה זה בדיוק פוטנציאל חשמלי, איך זה עובד ולמה שמענו בכלל את השיר הזה, את לימון טרי. אז לימון טרי, למי שלא יודע, לימון יכול להיות סוללה מצוינת, סוללה שמייצרת פוטנציאל חשמלי. איך סוללה עובדת, אוקיי? אז בצד אחד של הסוללה אני שם אבץ, אוקיי? ובצד השני שלה אני שם נחושת. המיץ, אוקיי, החומר הכימי שיש בתוך הסוללה, מקלף מכאן אלקטרונים, מהאבץ, ועוזר לי להביא אותם אל הנחושת שמאוד אוהבת אלקטרונים. ואז נוצר מין מצב כזה, כאילו אלקטרון נפל מתוך הר. בסדר? ואז נוצר פה איזשהו זרם, והנורה באמת דולקת. בואו נעשה זה ככה. באדום, בזכות הלימון, הנה, אור, יש כאן אור, זרם, זרם, זרם. כאן, הגשר הזה שעשיתי פה, זה בעצם המיץ של הלימון. אז מי שלא יודע, אפשר לקחת לימון, לתקוע בו אבץ ונחושת, ואז יהיה לכם סוללה. יש מישהו שניסה להתניע אוטו בעזרת מלא מלא לימונים, אבל אתם לא רואים לימונים בסופר, כי זו סוללה לא כל כך טובה. עכשיו, למה בכלל אנחנו משתמשים ברעיון הזה שנקרא פוטנציאל חשמלי? אז בואו אני אחזיר אתכם אחורה לגרביטציה. אז אם הייתם מטיילים בסין, אוקיי? ועולים מלא מלא מדרגות, אוקיי? נגיד 5,000 מדרגות. מה זה מדרגה? מדרגה זה איזו יחידת גובה. שואלים מישהו, בוא נה, אחי, עליתי מלא מדרגות, אוקיי? תורים לו איזשהו דלטה H. זה כל שאתם מספרים לו. אתה לא אומרים לו, עשיתי 300 ג'אול, עשיתי 4,000 ג'אול. זה שאתם אומרים לו, למה? כי הוא אומר, טוב, המסה שלכם זה משהו אישי. אם אני הייתי... בוא נעשה, וואי, זה מוזר, עשיתי אותו. אם אני הייתי עולה את זה עם המסה שלי, זה היה נראה אחרת. אז אני יודע שהאנרגיה שלי, שהייתי, היה לוקח להעלות את זה, זה MGH. נכון? זה מה שהיה קורה. אבל מה קורה שאנחנו, כי זה הכוח הזה, זה הכוח שיש, FG. הכוח כפול הדרך, מזכיר לכם קשר אנרגיה עבודה. אבל מה קורה לאיזשהו אלקטרון? שהוא רוצה להעלות איזשהו הר, אז מה זה משנה המרחק הזה בכלל? מה שמשנה... זה מה הכוח כאן, הרי מה הכוח שמושכתו למטה? שדה הגרביטציה. מה שמעניין זה לא רק המרחק. ברור שלעבלות 5,000 מדרגות זה קשה. השאלה גם באיזה שדה עשית את זה. אז האנרגיה, הנה U שווה Q E, שזה הכוח, כפול הדרך, נכון? דלטה R. כאן זה היה דלטה H. זה פה דלטה H. אז מה שמעניין, אני לא יכול לדבר רק על מרחקים. זה לא מספיק טוב. אני צריך לדבר גם... מה קרה לך בכלל? באיזה שדה היית? האם היית בשדה ממש קל והיה ממש קל לקפוץ את המדרגות, או האם נלחמת בשדה מאוד קשה? אז הדבר הזה, החלק הזה פה, זה הפוטנציאל. עכשיו, גם יש משמעות לכיוון שלו. בגלל זה כאן יש לנו דוט, אוקיי? כי אם הפוטנציאל מושך אותי לכאן, אוקיי? ואני הולך ממש נגדו, אלי ממש קשה. אם אני הולך באיזושהי זווית, אז איזשהו היטל שלו. בגלל זה נכנס פה הדוט שאתם כבר מכירים אותו מגאוס. נכון? אז זה הרעיון של מאיפה הגיע הפוטנציאל. אז מה תכלס אנחנו עושים היום? אז הנה מטר, ובעולם הרגיל של פיזיקה אחד, זה בגובה כזה, זה בגובה כזה. אז לנו יש משהו אחר, הדבר הזה. זה נקרא מולטימטר. ומולטימטר מודד את ההרים שיש בפוטנציאל. משהו שהוא יותר רלוונטי. כמה קשה לעלות לאיזשהו הר, זה כמה קשה גם במרחק ללכת לשם, האם זה רחוק או קרוב, וגם איזה שדה מתנגד אליי.
מושך אותי, מתנגד, עוזר לי אולי. הבנתם את הרעיון? אז איך הדבר הזה עובד? אז אני מדליק. למשל, כאן יש לי סוללה. כרגע הוא מראה מתח מאוד מאוד קטן של רעש, אבל אם אני מחבר את שני הדקים שלו, אז הוא אומר ללכת מכאן לשם, הוא אומר לי 1.4 וולט. הנה, אתם רואים מפה? 1.4 וולט. בסדר? הסוללה הזאת אמורה להיות 1.5 וולט, אז או שעבדו עליי או שכבר מישהו ישתמש בה, בסדר? אז זה הרעיון. אז בואו נעבור לשאלה הראשונה שלנו. אוקיי? אז השאלה הראשונה שלנו היא תהיה על שתי טבעות. בואו אני אשאיר את זה כאן, נעשה את זה פה. היא תהיה על שתי טבעות, אז אני מצייר טבעת ראשונה. אז כדי להגדיר טבעת, מה אני בעיקר צריך? רדיוס. אז יש לה רדיוס אחד, אוקיי? ויש לה גם צפיפות מטען, אז אני מצייר פה למדה אחד. אני רושם פה גם שאלה אחד. אוקיי? והיא ממוקמת ממש מעל טבעת אחרת, אוקיי? טבעת הזאת יהיה לה רדיוס 2, ויהיה לה צפיפות מטען למדה 2. טעם בא להגיד גמא, שזה נראה לי כמו ג' אבל זה לא. אוקיי, מצוין. אני מוזיקאי, אז אני מאוד אוהב אותיות רומיות, אז לזאת אני אקרא טבעת 1, ולזאת אני אקרא טבעת 2, ולנקודה הזאת שפה במרכז נקודה 2, וכאן נקודה 1. בסדר? יפה. עכשיו, ביניהם יש איזשהו גובה. גובה H. הן מרוחקות אחת מהשנייה. בסדר? אם זה ציר Z נגיד, מי שרוצה צירים, אז זה ציר Z, הן מרוחקות, המרכז שלהם, אחת מהשנייה ב-H. אז מה סעיף א' שואל? סעיף א' שואל, מהו הפוטנציאל בנקודה אחת? מה גובה ההר שרואים מטענים בנקודה אחת? אז מהו הפוטנציאל? פוטנציאל בנקודה אחת, אבל זה לא סתם, זה עקב טבעת מספר 2. כאילו רק טבעת 2 נמצאת ביקום שלנו, כאילו להתעלם מטבעת אחת, מה גובה ההר שיווצר פה? בסדר? מה הכוונה? תחשבו, לטבעת הזאת יש מטען. מטען יוצר שדה. עכשיו, השדה הזה יוצר פה איזשהו פוטנציאל. הנה שם, שדה חשמלי יוצר את הפוטנציאל. הוא מחליט מה מפת הערים שלנו. אז בואו ננסה לעשות את זה. אז מי שעשה את החימומון, אז הוא כבר ראה איך נראית הנוסחה לפוטנציאל בטבעת, אז אני רושם אותה. אז הפוטנציאל של טבעת Z, הנה, עקב טבעת מספר 2. מה הפוטנציאל של טבעת מספר 2? בנקודה 1. זה מה שאנחנו רוצים לדעת. אוקיי, אני מדגיש את זה. בסדר? אז הפוטנציאל שפועל עקב 2 על 1, נקודה 1, מה זה? אז זה נוסחה סגורה, 2 פאי למדה R, חלקי שורש של R ועוד R בריבוע ועוד Z בריבוע. עכשיו אנחנו רק צריכים להתאים את הגדלים שלנו לסיפור שלנו. מה הגדלים? לוקח את האדום. אז אני טבעת איזו? הטבעת התחתונה, נכון? 2. אז הרדיוס שלי זה רדיוס 2, R2, למדה 2, ואיזה גובה הנקודה שאני רוצה למדוד? בגובה H. אז Z הזה הוא בעצם H בריבוע. בסדר? אז אני רושם פה את הכל מסודר, 2, פאי, למדה 2, R2, R בריבוע ועוד, R2 בריבוע ועוד H בריבוע. מה? עשיתי לו את השיפוצים. סגור? עכשיו אנחנו עוברים לשאלה הבאה. השאלה הבאה היא מאוד מאוד דומה. היא הפעם, מה הפוטנציאל, אוקיי, באותה נקודה, אבל עקב טבעת מספר 1. אוקיי? אז בואו נרשום בית. מהו הפוטנציאל, ציאל, בנקודה 1, אותה נקודה, עקב טבעת 1. אז אני מצייר פי, טבעת 1 על נקודה 1, אז אני אומר, למה זה שווה? זו אותה נוסחה, זו טבעת. אז זה 2 פאי, למדה. עכשיו כבר מישהו אמר 1, נכון מאוד, כי עכשיו אני טבעת מספר 1, R1, שורש, R1. עכשיו, איזה גובה מהטבעת הנקודה שאני רוצה? 0 בדיוק, אז 0, אז אין פה כלום. תודה. אז זה וזה נופל, נכון? אז 2 פאי למדה 1, נכון? זה מה שיוצא? מצוין. בסדר.
אז עכשיו שאלה ג', עכשיו אתם תבינו למה בכלל עשינו את הדבר הזה. הדבר הזה היה כי פוטנציאל עובד בסופר פוזיציה. אז השאלה שלי פה זה ג', מהו הפוטנציאל, פוטנציאל, האמיתי, האמיתי, בנקודה אחד. בסדר? אז אני עושה פי שווה סימן שאלה נקודה אחד. אז מה אנחנו יודעים מסופר פוזיציה? אנחנו יודעים שמה שקורה בנקודה אחד, זו בעצם תרומה של כל מה שהיה בעולם על נקודה אחד. אז בואו נעשה את זה כאן. אז זה ג', אני עושה את זה פה. אז אני יודע שפי אחד שווה לכל האנשים בעולם, אני סוכן, שמפעילים פוטנציאל על מי? עליי, על אחד, על נקודה אחד. מה הפוטנציאל פה? זה גם מה שזאת עושה, וגם מה שזאת עושה. ואם היה פה עוד מישהו, אז גם מה שהוא עושה. בסדר? אז למה זה שווה? אז אני פשוט סוכם אותם. זה אומר פי טבעת 2 על 1 ועוד פי 1 על 1. למה? כי זה כל מה שהיה בשאלה. למה זה שווה? אז את זה מצאנו ואת זה מצאנו. אני רושם את התשובה הסופית. פי 1 שווה 2 פאי קיי, יוצאתי החוצה. למדה 1 ועוד למדה 2. R2 שורש R בריבוע ועוד H בריבוע. ה-K? ה-K? אוי, אז כאן היה K, סליחה. וגם שם צריך להיות K. בסדר? סליחה, אדום פה. נעשה פשוט כחול. גם פה בדפים שלי זה בצבע אחר ה-K. גם פה שכחתי ואוספתי. גדול. בסדר. כן. אתה יכול להסביר איך הגעת לנוסחה הזאת? זו נוסחה שראיתם בהרצאה. אוקיי, בסדר? וגם מופיע לכם בחימומון. זו נוסחה שמאוד כדאי לכם שתופיע בנוסחאות. איך תכלס מגיעים אליה? יש כאן DQ'ים קטנים, הם מפעילים שדה על הנקודה הזאת, איזושהי נקודה בגובה Z. אני משתמש בנוסחה הזאת, שם את השדה פנימה, ואז בונה את הפוטנציאל בנקודה שאני רוצה. אופן כללי, זה ראיתם איך להשתמש בנוסחה בהרצאה. אל תדאגי מהנוסחה הזאת, אנחנו נגיע אליה בשאלה יותר מורכבת. בסדר? מעולה. רציתי להתחיל עם משהו קצת יותר קליל של להבין את הרעיון של פוטנציאל. בסדר. אז ד' בסעיף ד' מספרים לנו מה קורה בנקודה 2. אומרים נתון, הנה אני עושה פה, נתון הפוטנציאל, פוטנציאל בנקודה 2. אז מה הפוטנציאל? אז פי 2 שווה 2 פאי קיי, למדה 2, ועוד למדה 1, R1, R1 בריבוע, ועוד H בריבוע. מוכר לכם? זה בדיוק כמו זה. למה? כי פשוט הייתי עושה הפוך. מי פועל על 2? טבעת 2 פועלת על נקודה 2, טבעת 1 פועלת על נקודה 2. זה בדיוק אותו דבר, פשוט הפוך. אז זה הגיוני שזה סימטרי לצד השני. אוקיי? אז זה מה שנתון, בכלל לא שאלו שאלה. כמה אנרגיה, אוקיי? צריך כדי לתלוש מטען Q מנקודה 1 ולהביאה ל-2. מה הכוונה? אם אני פה, אוקיי, ואני רוצה עכשיו לעלות את המדרגות, אוקיי, אז צריך לתלוש אותי מפה, אני צריך להפעיל כוח כדי להתחיל לעלות את המדרגות האלה. אותו דבר קורה למטען בפוטנציאל. אם יש לי, מאיפה אמרו? מ-1 ל-2. אז אם אני פה ב-1 ויש פה מטען, והוא שם וטוב לו והכל נחמד לו, הוא על איזשהו הר, לא יודע איך הוא הגיע לשם, לא יודע מי הניח אותו, אבל הניחו אותו שם. כמה אנרגיה אני צריך לשלם כדי לתפוס אותו ולגרור אותו נגד השדה ולהניח אותו פה? אז אנחנו מדברים במושגים של אנרגיה. אם יש לי כוח שאני מפעיל לאורך דרך, זה כבר מושגים של אנרגיה. אז זה מה ששאלו פה. אז זה הקשר שאני רוצה שתראו. אתם רואים את זה פה? זו הנוסחה הראשונה שאיתה אנחנו עובדים היום. מה הקשר בפוטנציאל לאנרגיה? פשוט תכפול בפוטנציאל את המטען. זה הכל. אז בואו נראה, עבודה. הנה, אני רושם את זה פה, עבודה. אתם, בואו נעשה רענון מפיזיקה אחד. מה העבודה שאני אעלה את המדרגות האלה, נכון? אז מה זה היה? זה היה MGH, נכון, בסוף, פחות MGH, בהתחלה, נכון? זה מה שאני צריך כדי לתלוש את עצמי מקומה 0 ולעלות לקומה 5.
אז בואו נסדר את זה קצת אחרת. M GHF פחות GHI. זה פיזיקה אחד. מה קורה בחשמל? בואו נעשה את זה פה. מה קורה בחשמל? אז בחשמל, אני אעשה את זה, לא בא לי למחוק את הטבעות, אני אעשה את זה במקום זה. אז בחשמל יש לנו ביטוי מאוד מאוד דומה. אז זה העבודה, W, שווה, מי המקבילה שלנו למסה בחשמל? Q, המטען. מטען הוא מי שיוצר את הכוחות. בפיזיקה אחד, מסה היא מי שיוצר את כוחות. Q, פי 2 פחות פי 1. ומה זה? זה הפרש הפוטנציאלים, שזה מקביל לזה. גם השדה וגם המרחק. הבנתם, הכל תקוע בתוך הפוטנציאל, בגלל זה נוח לדבר על זה יותר מאשר רק מרחקים. כי זה לא באמת נחשב. מה שמשנה זה גם איזה שדה היה שם. נכון? איזה שדה יש פה. זה מה שמעניין. מעולה. אז Q נתון, זה איזה מטען, ואני פשוט צריך חסר אותם. אז זה שווה למה? ל-W שווה... אני מוציא קבועים, 2πk, ה-Q הזה היה ממקודם, ועכשיו אני מחסר את מה? את הסוף פחות ההתחלה. זה הסוף, זו ההתחלה, נכון? אז פשוט מחסר אותם, ואני מקבל למדה 2 פחות למדה 1, ועוד למדה 1 R1, שורש R1 בריבוע, ועוד H בריבוע, פחות למדה 2 R2, שורש R2 בריבוע, ועוד H בריבוע. בסדר? זו העבודה, זה כמה אנרגיה הייתי צריך לשלם כדי שהדבר הזה יקרה. בסדר. עכשיו יש לי מין שאלת אילו כזאת. מה זה אילו? אילו זה לא באמת, זה רק בשביל המחשה. אם למדה אחד, אם, בוא נעשה זה ככה, אם W גדול מאפס, מה זה אומר? אם העבודה הזאת חיובית, אני צריך את זה להמשך, לנושאים אחרים, אם העבודה הזאת חיובית, זה אומר שהייתי צריך לעבוד קשה כדי שהדבר הזה יקרה. אם W היה שלילי, מה זה אומר? זה אומר שהדבר הזה שם והוא דלוק, הוא רוצה להגיע לשם. אם אני לא יבוא ויעצור אותו, ישלם אנרגיה כדי לעצור אותו, הוא פשוט יטוס לפה ויגיע לשם. זה המשמעות של עבודה שלילית. ואם נגיד הטבעות היו ממש זהות, נגיד הטבעת הזאת הייתה בדיוק באותו רדיוס, בדיוק באותו צפיפות מטען, אז כל ה-W הזה הכל היה פה מתאפס, נכון? זה אותו ביטוי, זה אותו ביטוי, זה אותו ביטוי, זה אותו ביטוי. אז בואו נעשה את זה באדום, שלא תחשבו שזה באמת יתאפס. אתה אדום, יפי. אז עבור W שווה 0, כלומר למדה 1 שווה למדה 2, R1 שווה R2, אז זה וזה נופל, זה וזה ייפול, וקיבלתי עבודה שווה 0. מה זה אומר? זה אומר שהנקודה הזאת והנקודה הזאת יש להם אותו פוטנציאל. זאת אומרת שהוא כאן, בסדר, כמה אנרגיה אני צריך כדי שהוא יישאר באותו מקום? זו אותה נקודה, אני לא צריך אנרגיה. הוא כבר שם, הוא באותו קו, הוא על אותו הר. בסדר? זה הרעיון. אוקיי? סיימנו את השאלה הזאת, בסדר? אני רוצה שתזכרו את העיקרון הזה לתרגול הבא, אוקיי? זה יתחיל להיות רלוונטי. כן. כאן, מה קורה פה? סבבה. אמרתי ככה. עשינו אנלוגיה לפיזיקה אחד, נכון? את זה הבנת. אני, כמה אנרגיה העבודה אני צריך לשלם כדי להגיע מגובה נמוך לאיזשהו גובה גבוה, זה. האנרגיה בסוף פחות האנרגיה בהתחלה. אמרתי לכם, בחשמל, אותו דבר בדיוק. האנרגיה בסוף פחות האנרגיה בהתחלה. אוקיי? עכשיו, בוא נעשה זה כאן. האנרגיה בסוף, U final פחות U initial. עכשיו, מה זה U final? זה המטען כפול הפוטנציאל שלי שם, פי 2. ובהתחלה זה Q כפול הפוטנציאל שלי שם, פי 1. אמרנו שלשים פה רק את השדה, לשים פה רק את המרחק, זה לא יעזור. אנחנו צריכים גם את השדה, כמו שיש בפיזיקה 1, נכון? אז שמתי אותו ואותו. עכשיו את שניהם כבר מצאתי. הוצאתי מחנה משותף, פי 2, פי 1, את 1 חישבנו ו-2 היה נתון. לא חישבנו את שתיים כי זה היה בדיוק אותו דבר, לא על איזה ערך מוסף. עשינו את הדבר הזה ואז עשינו פה אנליזה של מה המשמעות של הסימן של העבודה. אם זה חיובי, אם זה שילי, אם זה אפס. אוקיי? מעולה. טוב, אנחנו עוברים לשאלה הבאה. ושאלה הבאה היא קצת, אני מחזיר אתכם למעמקי הים, היא הצוללת, אבל קלה יותר. נעשה איזה רענון קטן על גאוס ונמשיך. בסדר?
אז אני מוחק פה. לא הבנתי? אין שום סיבה שמשהו, אם אני אקח כדור ואני אניח אותו פה ואני אסתכל עליו, מתגלגל לכאן, זה, מפה. זה לא יקרה. אם היה פה הפרש פוטנציאלים ואני אניח אותו פה, בום, אני אראה אותו מתגלגל. אז למטען אין שום אינטרס לבוא ולהתגלגל. זה הרעיון. אוקיי? בוא נעשה כאן. אז שאלה 2. אז יש איזשהו פרופסור חוקר ימי, אוקיי, חוקר ימי, צלל הים, לבדוק את הפוטנציאל של צוללת בעלת צפיפות מטען. עכשיו תסתכלו, פה זה האתגר בשאלה. איזה צפיפות מטען אני אתן? תקבע את אתגר השאלה. אז תראו איזה צפיפות מטען מסובכת אני נותן. זהו. בסדר? שאלה קלה בקטע הזה. צפיפות מטען היא קבועה. קבועה. בסדר? אז הנה הצוללת שלנו, נעשה בפרקים הקודמים. הנה ככה, הטלסקופ, הפריסקופ, נכון, פרופלו, חלונות לראות דולפינים ודברים, בסדר? אז השאלה שלי זה מה השדה בתוך קיר הצוללת? הנה הצוללת שלנו, מפעם קודמת, זוכרים? מה השדה פה בקיר? נכון? אז בואו נרשום. א', נמחק את זה. א', מהו השדה E-in שווה סימן שאלה, כלומר בתוך קיר הצוללת. אוקיי, אז הנה קיר הצוללת, זה ציר Z שלי, זה ציר X שלי, ואני שואל מה השדה במקום כזה. אז מה עשינו פעם קודמת? אמרנו בוא נמציא תיבה, אוקיי? תסלחו לי, אבל הפעם אני נותן לה את ה... מרחק שני R ולא שני L, אוקיי? את הפאה הזאת, הנה נעשה את זה ממש תיבתית, הפאה הזאת נגיד שהיא H בגובה ו-W ברוחב, בסדר? ונעשה גאוס על התיבה הזאת. אז מה יש לנו? יש לנו כאן Q in A חלקי אפסילון 0 שווה אינטגרל על תיבה E R, E במקום ה-R, או מקום ה-X, זה אותו דבר, D, A, וקטור, וקטור, דוט. אז אני עושה רענון קטן, אבל אנחנו לא מתעכבים לזה, אנחנו ממשיכים לפוטנציאל, אוקיי? אז מה המטען שיש לי? המטען שיש לי, אני בתוך הקיר, אז זה גודל הדבר האדום הזה, נכון? אז Q in זה רו 0, צפיפות המטען, אפסילון 0 כפול הנפח של זה, כמו בתרגול אחד. אז יש לנו שני R, H, W. מקסים, מעולה. E אני יודע שהוא רק בכיוון X, כמו בתרגול קודם, מי שלא זוכר לחזור, רק בכיוון X. אז כל מה שקורה בדפנות, כל ה-DA'ים שלו, כאן, בדפנות מתאפסים ונשארתי רק עם, יופי, הנה זה יופי, רק עם החלק הזה, נכון? שהם באותו כיוון. אז אני נשאר עם E בחוץ, נכון? E על המכסה, והשטח שנשאר לי לסכום זה שתי HW, נכון? זה מה שהאינטגרל על DA נותר ממנו. אז 2 נפל, HW נפל, HW נפל, 2 נפל, אז נשארתי עם שדה. ER שווה רו 0, אפסילון 0 כפול R. איזה שדה קיבלנו? איזה קשר? ליניארי. כפול הנעלם שלי ב-1. ליניארי. מצוין. אז זה השדה בפנים. שאלה ב', אוקיי, זה משהו שאתם תראו הרבה הרבה. הפרופסור רצה להקל על עצמו את החישוב של הפוטנציאל. איך בפיזיקה אחד הקלנו את החישוב של הפוטנציאל? הגדרנו מקום שיהיה הרצפה, יהיה האפס שלנו. פה זה יהיה אפס. עכשיו אם הייתי רוצה לחשב כדור מתגלגל פה על השולחן, אז אולי הייתי בוחר את השולחן להיות האפס שלי, נכון? אז זה אותו דבר מה שהוא רצה לעשות. אז על מנת, בוא נעשה זה פה ב', על מנת להקל את החישובים, בחר הפרופסור להגדיר את קיר הצוללת כפוטנציאל
אפס בראשית. אוקיי? מה הוא עשה? הוא אמר שאם אני באמצע של הקיר, הפוטנציאל הוא אפס. מפה אני מתחיל למדוד גבהים. האם זה באמת אפס? זה יחסי. כאילו אם אני חופר עכשיו בור מתחת לרצפה, זה כבר המינוס. אוקיי? בגלל זה פוטנציאל יש פלוס ויש גם מינוס. מעולה. אז איך זה נראה? מה הביטוי לפוטנציאל? אז בואו נרשום את זה. אז הביטוי לפוטנציאל, הנה, V באיזושהי נקודה F, I, היא שווה לפוטנציאל ב-F פחות הפוטנציאל ב-I, זה כאילו הפרש הפוטנציאלים, זה הסימון שנהוג לעשות, זה שווה לאינטגרל E, השדה החשמלי שיש, דוט המרחק שאני עובר כנגד השדה, או עם השדה. זה DR, המשיק לשדה. אתם רואים? ולא לשכוח, מינוס. מלא נופלים על זה. אז מה הוא אמר? הוא אמר שאם אני בודק מהקיר, אז בקיר אני רוצה שזה יהיה אפס. זה אומר שכאן הדבר הזה הוא אפס, וכאן זה רק אם אני בודק מהראשית. עד לאיזושהי נקודה, RF. בסדר? אז ככה נראה הביטוי. אז איך נראה הביטוי לחישוב פוטנציאל? זה נראה ככה. זה הפרש הפוטנציאל עם FI, נכון? שווה מינוס 0 עד RF, E דוט DR. אוקיי? בסדר? יפה. אז עכשיו סעיף ג' רוצה שנחשב מה הפוטנציאל בתוך קיר הצוללת. אם אני רוצה לטפס על הערים, אני מטען, ואני רוצה לעבור מכאן לכאן, מה הפוטנציאל שאני אראה? מה ההר בנקודה הסופית? אז בואו נעשה זה. נשתמש בנוסחה. אז מה הפוטנציאל? מה הפוטנציאל בתוך הקיר? אוקיי? זה יהיה ג' אז הפוטנציאל הוא פשוט הפוטנציאל באיזושהי נקודה אני עושה פי אין באיזושהי מקום X לא יודע, בסדר למה זה שווה? זה שווה למינוס אינטגרל מהראשית, נכון? אני מודד מהרצפה שלי עד למקום שאני רוצה, נגיד X אין בסדר? איפשהו בפנים למה זה שווה? זה שווה למה השדה שלי? בתוך הקיר? מצאתי אותו. זה בוא נקרא לו אין. בסדר? הוא בפנים. רו 0, אפסילון 0, R. נכון? ומה ה-DR שלי? זה DX. DX בכיוון X. בסדר? בלי הזה. זה היה ביניהם כבר את הדוט, ביטל את הכיוונים. בסדר? אז עכשיו את הדבר הזה אני יכול לדוג החוצה. אז מינוס אפסילון 0, R זה הופך להיות X אין. בסדר? פי אין X. זה הופך להיות בריבוע חלקי 2, נכון? בסדר? איזה קשר קיבלתי פה? איזה קשר? פרבולי, למה זה בריבוע? פרבולי, ואיזה פרבולי? פרבולי מבסוט או פרבולי מבואס? בוכה, נכון? כי יש פה מינוס. זה פרבולי בוכה. אוקיי? סגור. עכשיו מצאנו את השדה בפנים, אבל מה השדה בחוץ? אוקיי? זאת תהיה השאלה הבאה. אז השאלה הבאה זה ד' מהו השדה בחוץ? עכשיו חבר'ה, אין חדש. אותו דבר כמו שעשינו בתרגול הקודם, אותו דבר מה שעשינו פה, אוקיי? יש לי גאוס, גאוס זה ראשי תיבות של גיאומטריה וסך המטען, אז Q in A אפסילון 0 שווה אינטגרל על E דוט DA. איזה נפח אני אבחר עכשיו כדי שאני אהיה בחוץ? אני אבחר בדיוק כמו כאן. הנה, אני אבחר כזה. בסדר? אני יודע שפה הכל הולך להתבטל, אבל כאן זה באותו כיוון של הוקטור של DA. זה אותו כיוון של זה. אז זה הולך כאן להישמר. אז אני יכול להגיד שהצד הזה זה בדיוק כמו מקודם. כאן, E יוצא החוצה, זה ה-E באיזשהו מרחק R, נכון? כאן נשארתי עם שתי HW, לא השתנה. מה כן השתנה? המטען השתנה. עכשיו, זה לא כל התיבה שלי, זה רק איפה שקיים מטען. איפה אמרנו קיים מטען? רק בקיר של הצוללת, נכון? נכון? אז זה רק החלק הזה. אז הצוללת, לא אתם זוכרים, אמרנו שזה B,
האובי שלה. אז מה, נשארתי עם כמה מטען? אז נשארתי עם רו 0, נעשה זה ככה, רו 0, כפול הנפח שלה. אז D, H, W. למה 2? רק D. כי זה D חלקי 2 ו-D חלקי 2. אז D, H, W. אז בואו נחלץ, H, W נפל, H, W נפל, E של R, למה שווה? ל- אפסילון 0 D חלקי 2 אפסילון 0. מה השדה יצא? קבוע. האם זה הגיוני? אם זה קיר הצוללת, אני ככה קרוב, אז יש עליי שדה, ואם אני פה, יש עליי את אותו שדה, התרחקתי. אמרנו שזה כאילו אינסופי. אז אני כאילו לא משנה איפה אני עומד, אני תמיד מספיק קרוב כדי שזה יהיה פחות או יותר אותו דבר. זה יצא קבוע. אוקיי? עכשיו חבר'ה, שאלה טריקית. בסדר? מה הפוטנציאל בנקודה החדשה? אוקיי? בנקודה מחוץ הכוונה לקיר. אז, היי, מה הפוטנציאל מחוץ לצוללת? אז כולכם אומרים, מה הבעיה? לרגע עשינו את זה. לוקחים את זה, עושים את האינטגרל, פרקים אותו, וסיימנו את הסיפור. אז, דלטה V, בואו נעשה את זה ככה. אז, פי אאוט, בחוץ, למה הוא שווה? הוא שווה למינוס האינטגרל על השדה, נכון? DR, זה נכון, בדוק, נכון? ל-X out. מה אני שם בשדה? איזה שדה? את הזה שבחוץ, נכון? אבל רגע, אם אני מטען, ואני עושה את המסע מכאן לכאן, ומכאן לכאן, יש פה שני שדות שונים, נכון? זה in וזה out. כאילו המטען הולך, סבבה לו, ואז שהוא יוצא מהם, נגיד כאן, יצאתי מהצוללת פתאום, וואו, איזה קשה להתקדם פתאום. אז האנרגיה פה צריכה גם לקבל איזשהו יחס כזה. אבל מה הכיף באינטגרל? אינטגרל אני יכול לפצל אותו, נכון? 4, למה הוא שווה? ל-1 ועוד 1 ועוד 1 ועוד 1. יכול לפרק את האינטגרל. אז בואו נפרק את האינטגרל, אוקיי? איפה אדום? הנה. בואו נפרק את האינטגרל לשני אינטגרלים. 1 הולך מינוס. רגע. איפה? רגע, פה. פה עשינו מינוס, יופי. חבר'ה, זה? מה זה מפיל מלא סטודנטים במבחן? המינוסים והאלה, כי זה שאלות אמריקאיות. מה זה תיוחדים על זה? אני כל שאלת פוטנציאל, אני בודק אותי איזה 1,000 פעם, בסדר? אז מה קורה בפנים? 0 עד שהגעתי לקיר הצוללת, נכון? ל-D חלקי 2. נכון, התחלתי מ-0, עברתי חצי קיר, כאילו. חצי קיר. אז D2, ומה השדה שיש לי כאן? זה זה. רו 0, אפסילון 0, R, נכון? DX, נכון? בוא נעשה זה X. בסדר? זה כאן. ואז כשאני יוצא מהצוללת, מה יש לי? X, יש לי D חלקי 2, נכון? עד ל-X שאני רוצה להגיע אליו. הבנתם את ההפרדה שעשיתי? וכאן זה על קבוע, נכון? פה זה רו 0, D2, אפסילון 0, DX. בסדר? הבנו את הרעיון הזה? אז את הדבר הזה, מי זה? זה פי אין של הגעת בקיר. אתם רואים את זה? אני יכול פשוט להציב את זה. פו? הנה. אני יכול פשוט להציב כאן את הדי חלקי 2. זה אותו אחד. נלחמתי באותו שדה. וזה אינטגרל על קבוע. אז אני דאג את זה ואני מחסר ביניהם. אז מה אני מקבל בסוף? בואו נמחק את זה. אז אני מקבל שפי, פי אאוט, שווה לחיסור ביניהם, ואחרי שסידרתי זה יוצא, בוא נעשה 3 נקודות, אוקיי? זה יוצא מינוס, לא לשכוח את המינוס הזה, מינוס, די רו, פשוט כואב לי על הלב על אנשים שנפלו, דווקא על זה, זה ממש מיותר, אוקיי? כי אתם יודעים, בשאלה האמריקאית אין רחמים, כאילו טעית, אפילו שאלת החומר, אז באמת, אל תשברו לי את הלב. די חלקי 4, סבבה. מה קיבלנו פה? איזה קשר זה? ליניאר. ליניאר, נכון? עם ביטחון, אחי. ליניאר. למה? כי זה הנעלם שלנו בחזקת 1, ואלה סתם קבועים. בסדר? אז ליניאר. עכשיו, סעיף אחרון. סעיף אחרון רוצה שנצייר את הטופוגרפיה. בוא נה, אתה יודע איך נראים הערים שם. אתה יודע איך נראה הרצפה שם, איך נראה הגבעה שם. בוא צייר לי איך נראה הפוטנציאל. אז זה מה שנעשה, נצייר טופוגרפיה. אז וב, צייר את
הטופוגרפיה. בסדר? כלומר, מפת הפוטנציאל. אז אני מצייר את הצירים שלי, זה Z, נכון? זה X, ואיפה Y? בום, נכנס לכם לעין. בסדר? זה Y. אוקיי? ואיך זה נראה? אז עד קיר הצוללת, בואו נעשה כאילו את הקיר, עד קיר הצוללת, איך הפוטנציאל היה נראה לנו? כמו פרבולה מבואסת, נכון? אז זה נראה ככה. רואים איך זה נראה? יש פה מין הר כזה. ועכשיו, מה קורה בחוץ? קיבלנו? ליניארי, זה זה. פשוט ממשיך ככה, פתאום הוא נהיה כזה. הבנתם איך זה נראה? אז ככה נראה עולם הפוטנציאל שלנו. בסדר? אנחנו, וזה כאילו בתוך הקיר. זה כאילו בתוך הקיר של הצוללת. אנחנו עוברים, מה? כן, זה חייב להיות רציף. למה? למה שזה לא יהיה רציף? ראית פעם הר שהוא כאילו פתאום נקטע וזה? גם אם הוא נקטע ויש משהו, יש כאן עדיין איזה משהו שמחבר ביניהם. יש איזושהי ירידה אולי מאוד חדה. אבל הפוטנציאל הוא רציף, כי השדה הוא רציף. אם אתה עושה אינטגרל על משהו רציף, תקבל משהו רציף. בסדר? מעולה. שאלה? כן. ברור שיש מצב שזה לא סימטרי. אצלנו בשאלה, אם עמדתי בציר Z, והסתכלתי ימינה ל-X, והסתכלתי שמאלה ל-X, ראיתי את אותו דבר. אז אין שום סיבה שהחישוב, הרי עשינו כמעט הכל על צד ימין, אבל החישוב בצד שמאל הוא אותו דבר. אז הרשיתי לעצמי להגיד זה אותו דבר, אני פשוט אעשה צד אחד ואגיד ששם זה אותו דבר, אוקיי? אבל שום סיבה שזה יהיה סימטרי, זה פשוט בשאלה הזאת הצוללת עצמה סימטרית. אז לא הייתה בעיה. בינינו זה לא כל כך מדויק של סימטרית. תחשבי צוללת בחוץ יש מים, בפנים יש אוויר, זה כזה קצת פישי. מצריך להגיד פישי בשאלה שקשורה לים. טוב, סבבה. אנחנו ממשיכים לשאלה הבאה. בואו נתחיל מכאן, נתחיל מסודר. עכשיו נתון לנו כדור, אוקיי? יותר נכון קליפה. אז בואו נצייר אותה. אז נתונה לנו קליפה. הנה היא. נתונה קליפה כדורית. הנה היא, ככה, אופה. אוקיי? והיא ברדיוס R, אוקיי? אני יודע שזה R משתנה, אבל תחשבו שהוא קבוע. זה R מסוים, בסדר? של הקליפה. ונתון צפיפות המטען שלה. איך הצפיפות מטען שלה? סיגמה, למה סיגמה? כי זה כאילו דו-מימדי, זו קליפה, זה בלון, נכון? סיגמה שווה פי אפס, איזשהו קבוע, חלקי ה-R, איזשהו קבוע, כפול אקספוננט, שזה כלי מתמטי, אקספוננט, בחזקת מינוס R, שזה איזשהו קבוע, חלקי B פחות A, שזה גם קבוע. B גדול מ-A, גדול מ-0. אז הצפיפות מטען היא תכלס? קבוע. קבוע. בכל מקום היא אותו דבר. נכון? אין פה שום דבר שמשתנה. עכשיו שואלים אותנו, מה המטען, עושה זה כאן, מה המטען בקליפה? אז איך מוצאים מטען בקליפה? בכל הקליפה הזאת? השלם שווה ל... יפה. אז א', מה המטען בקליפה? מטען הכולל. מה זה? הכולל. כי לא שאלתי אתכם הכולל, אז זה קצת בלבל. אז Q total, אז הוא אומר השלם, סכום לי את כל ה-DQים הקטנים שלי. מה ה-DQים האלה מורכבים? הם מורכבים מהסיגמה הזה, כפול השטח, יחידת שטח, DS. כמה מטען יש לי על חתיכה כזאת, נכון? עכשיו שימו לב למשהו יפה. זה שלנו, מה הוא? אז אני יכול לדוג אותו החוצה. סיגמה 0 כפול אינטגרל על DS. מה זה ייתן לי? זה ייתן לי את גודל הסרפס, השטח. זה ה-S, S עם המילה סרפס, שטח קטן. מה שטח? מעטפת של כדור. ותראו אתכם. פי 4 ריבוע, אוקיי? סבבה? זה ממש חשוב לזכור בעל פה. זה יופיע עוד מלא פעמים, או לרשום בנוסחון, אני אוהב לזכור בעל פה. אוקיי? אז מצאנו סיגמה 0 כפול 4 פאי 4 ריבוע. בסדר? אפשר להציב את הסיגמה 0, נכון? ונקבל ביטוי ממש מכוער. נעשה את זה, למה לא? סיגמה 0, 4 פאי, R1 מת לי, נכון? P0, תודה. אקספוננט מינוס R, B פחות A. סבבה. יש כל פעם למחשב, זה קטע שהוא פתאום מתעורר. לא מבין את זה. למה אין מצגת?
אוקיי. שאלה ב'. שאלה ב' שואלים, מה הפוטנציאל, ברור כאילו, מה הפוטנציאל, פוטנציאל, בתוך הקליפה? אז את זה ראיתם בהרצאה. אני עושה לכם את הנוסחה, לרשום בנוסחאון. פי בתוך קליפה, למה זה שווה? זה שווה ל-K, המטען על הקליפה, חלקי R. בסדר? אז מה הדבר הזה עשה מבחינתנו? לכפול את זה ב-K ולחלק את ה-R הזה ומצאנו. אז למה זה שווה? פי אין שווה, אז אני כופל ב-K, ה-R הזה נפל, R בפאי K, אני מכניס, נסתי אותו פה. R בפאי, פי 0, אקספוננט מינוס R, B פחות A. אז מצאנו אותו. אוקיי, שאלה ממש ממש קלה. איפה החלק הקאצ'י? בואו אחריי לסעיף הבא, ונבין איפה החלק הקאצ'י. עכשיו לוקחים קליפה, כמו שלנו, אוקיי? אבל ברדיוס A. בסדר? בואו נצייר אותה. לוקחים קליפה ברדיוס A. שמציירים כל שאלה קשה נראית פתאום קלה. אוקיי? אז הנה, ברדיוס A. ועליו אני מלביש עוד קליפה ברדיוס קצת יותר גדול מ-A. ועוד קליפה, ועוד קליפה, ועוד קליפה, ועוד קליפה, עד שאני מגיע לקליפה ענקית שמנה ברדיוס B. וואו, אוקיי? ברדיוס B. הבנתם מה עשיתי פה? בניתי מלא מלא קליפות. ושואלים אותי, רון, מה הפוטנציאל עכשיו בתוך הקליפה? אוקיי? אז אנחנו כבר בגימל. מה הפוטנציאל, פוטנציאל, בתוך, זה כבר כדור, כן? בתוך הכדור החלול הזה. נכון? אז פי כדור, לא יודע, כדור, חלול. שווה סימן שאלה. עכשיו אני רוצה שתזכרו בשאלה אחת. מה עשינו שכבר מצאנו סוג של פוטנציאל? הדבר הזה מורכב מהמון המון, המון המון קליפות כאלה, לא כדורים. הוא בעצמו יוצר כדור. אז אני יכול להגיד, מה אני יכול להשתמש, באיזה כלל? בדיוק, סופר פוזיציה. אז אני הולך להגיד, אוקיי? אני הולך להגיד שפי בתוך הכדור, למה הוא שווה? הוא שווה לסיגמה של כל הקליפות. קליפות באיזה רדיוס? R כלשהו. שמתחיל מ-R שווה A ונגמר ב-R שווה B. נכון? עכשיו, כמה קליפות יש לי פה? מלא, אין סוף. יש לי מלא. אז אם אתם רואים מלא בשאלות, מלא הופך את הסיגמה למה? אינטגרל. אז יש לי פה מ-R שווה A עד R שווה B. אבל עכשיו, תראו, כאן התעלמנו מהאובי של הקליפה. אמרנו שאין לה אובי. אבל אם נגיד יש לה אובי קטן כרצוני, בכיוון R, נכון? אז איך נקרא לאובי הזה? DR, נכון? ואיך זה, בירוק זה תיקונים, כן? ואז כאן, בעצם עשיתי אינטגרל לא על DS, על DV כזה. אבל V מאוד מאוד דק. אז רק צריך לכפול את התוצאה שלנו, לנפח אותה בגובה, לעשות לה קטן כזה של לנפח אותה. אז כאן תכלס, מה חסר לי? חסר לי DR, לכפול את זה, להוסיף לו. וכאן חסר לי DR, נכון? ואז כאן, מה-Q הזה, מתווסף לו DR. ואז כאן באינטגרל מגיע ה-DR שלו. בסדר? אז זה בסדר וזה מסתדר וזה הגיוני. אז אני רושם פה, הפוטנציאל שלנו על פי R'ים שונים. הכל, אז זה היה ברור עכשיו? אוקיי, שוב. אז עשיתי אינטגרל, החלפתי את הסיגמה, נשארתי עם הפוטנציאל של R, ואז אמרתי, איך אני אעשה אינטגרל? אינטגרל הרי זה לכפול באיזשהו דיפרנציאל קטן גם, ולסכום את המכפלה ביניהם. אני צריך פה לכפול בין מישהו, בין איזשהו D של משהו, נכון? ולסכום את זה. שווה לי, ואז אני אומר לך, סתכל. מקודם, אתה הנחת שהדבר הזה הוא רק סרפס, אין לו אובי, אוקיי? אבל אם אני אומר שיש לו איזשהו אובי קטן, הרי אם הייתי סוכם 0 ועוד 0 ועוד 0 ועוד 0, לא הייתי בונה כדור. אז היה חייב להיות לכל כדור פנימי כזה, כל קליפה, היה חייב להיות לאיזשהו אובי. אז בוא נגיד אובי קטן מאוד, DR. אז ה-DR הזה, הוא צריך להופיע גם במשוואות. כשחישבתי כמה מטען יש, סכמתי עד עכשיו מין דפים כאלה, שטחים. אבל עכשיו אני אומר לך, זה לא דף, זה איזה חבילה עם אובי DR. אתה רואה את זה? אז הייתי צריך להכניס פה שזה בעצם DV. איפה חסרה לי עוד יחידת אורך? זה ה-DR. אז הוספתי אותו.
ואז ה-DR הזה נגרר איתי כל התרגיל, הוא נשאר במטען, ובמטען הוא היה פה, נכון, בפוטנציאל, ואז הוא הופיע כאן. אז זה כן מסתדר. אז פה יש לי DR, אוקיי? DR. בסדר? מעולה. אז עכשיו בואו נעשה פשוט האינטגרל הזה. אז האינטגרל על הכדור החלול, זה שווה אינטגרל מ-A עד B, של הפי הזה, שזה הדבר הזה שם, K, 4, פאי, P, 0. מה? אקספוננט, מינוס R, B פחות A. נכון? וזה DR. בסדר? והאינטגרל הזה זה פשוט לפתור, אוקיי? אבל מה ראינו כאן? ראינו פה את העיקרון של הסופר פוזיציה, גם בצורה בדידה, נכון? תרגיל אחד, וגם בצורה רציפה, אתם יכולים לעבוד איתו. בסדר? פוטנציאל הוא קשור לאנרגיה. המטרה מפוטנציאל זה פשוט להכפיל אותו במטען ולדבר במושגים של אנרגיה. פוטנציאל נכנס לחיים שלנו כחבר'ה שמתעסקים בחשמל, כי גובה זה כבר לא מספיק טוב, כי השדה בכל מקום הוא שונה. גם מי שמתעסק בחלל, בין כוכבים וזה, הרי שיוצאים מכדור הארץ כבר ג'י לא כל כך, גם שמתעסקים בגבעים מאוד גבוהים, רחוקים מכדור הארץ, אני קרוב, אני רחוק, גם ג'י הוא לא כל כך טוב, וצריך להתחיל לדבר יותר בכיוון הזה, של פוטנציאלי, מה קורה עם השדה. מה אנחנו הולכים לעשות שיעור הבא? שיעור הבא אנחנו הולכים לדבר על נושא שאולי מבחינת הסדר הוא קצת מקדים את עצמו, אנחנו הולכים לדבר על קבל, רכיב חשמלי. לפני שדיברנו על מעגלים חשמליים, למה דווקא לדבר על קבל ולא לעשות לפי הסדר מעגלים חשמליים? כי קבל הוא נושא כל כך יפה שמחבר את כל העניין של פוטנציאל ושדה אחד לשני מעולה ונותן לכם את ההכנה הטובה שנכנסים למעגלים חשמליים. אז הרבה פעמים דווקא לומדים קבל לפני מעגלים חשמליים. זה מה שנעשה שבוע הבא. חבר'ה, תפתרו מלא גאוסים, מלא פוטנציאלים, נצטרך את זה לשבוע הבא. בהצלחה.